ממליצה בחום, אין דברים כאלה, אין רגע דל בהצגה הזאת. הייתה הצגה מעולה, באמת מתאימה לכל הגילאים. אני הבאתי רק את הקטנים שלי כי אני רגילה שלא מתאים לגילאים גדולים יותר, וחבל לי שהגדולות שלי לא היו פה. הייתה הצגה מצוינת ברמה גבוהה, משחק מעולה, בובות עשויות טוב, כל הכבוד, שפו. איזה יופי, הילדים נהנו, היה נפלא מאוד. תודה רבה לתיאטרון לב השמיים, שפשוט קראו לנו את הלב מצחוק ועשו לנו פה את הדבר הכי משוגע, ושמח שראיתי בזמן האחרון. היה כאן הצגה מצחיקה, מעניינת, עם מוזיקה יפהפייה, וכמובן הערך והסיפור היהודי שכל כך חשוב לנו לדעת. ממליץ מכל הלב. היה הצגה מדהימה, מצחיקה, ילדים נהנו מאוד מאוד מאוד, ממליץ לכולם. הייתה הצגה ברמה, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינת התוכן. צחקו, התגלגלו, נהנו מכל רגע, זה היה מדהים, מדהים, מדהים. גם ערכים וגם מסרים וגם הנאה, זה מושלם. הוא פשוט מעורר בהם אהבת השם, והוא מעורר בהם אהבת בית המקדש, מרגש, והילדים צוחקים. אני נהניתי מכל רגע. ראינו את ההצגות של לב השמיים, מאוד מאוד נהנינו. הילדים מאוד שמחים, וכל פעם שיש הצגה של לב השמיים שמחים ורוצים ללכת. זה מסר יהודי, חינוכי, איכותי, שברוך השם מטמיע מסרים טובים, שמיירא שמיים, וכדאי ומומלץ מאוד לקחת את לב השמיים. מומלץ בחום עם מסרים, תכנים יהודיים, ערכיים, אותם ילדים, גם ההורים יכולים ליהנות, מומלץ בחום. היה מצחיק, הילדים היו בעניינים, התפאורה מדהימה, המשחק מדהים, מומלץ ממש. הצגה מרגשת, הצגה מלאה תוכן, לא הפסקנו לצחוק, היה יפה מאוד, מומלץ גם לגדולים וגם לקטנים. ההצגה הייתה מדהימה, ויש לך כישרון מופלא, ממש נהנינו, תודה רבה. הצגה מדהימה מאוד, אנחנו פעם ראשונה רואים אתכם ונהנינו מאוד, המוסר וממש הילדים היו מרותקים ונהנינו מאוד, יישר כוח גדול ועצום לכם. הילדים נהנו, זה ברור, הבנים, הבנות וגם המבוגרים שהיו פה קצרו מאוד מאוד לטובה. הצגה ממש נפלאה, תיאטרון בינתחומי במלוא הדרו, ממש הצגה מושלמת, ממליץ בחום. הרגע חווינו חוויה מדהימה, ילדים משלוש שכבות חוו פה חוויה שמלאה בשמחה, מלאה בתוכן. ישבו כאן ילדים בהמון רמות, הצגה סוחפת, מעניינת ומרתקת. מומלץ בחום. הצגה שמרגישים שהוא מגייס אליה את כל היקום, גם בתנועה, גם בקול, גם בבובות, גם בתפאורה, הוא גם יודע להחזיק את הילדים שהם מקשיבים, וגם התוכן מצוין, אני ממליצה מכל הלב. חבר'ה נחמדים, היו אצלנו פה בבית הספר, עשו תיאטרון ממש נפלא, ילדים מאוד נהנו, יישר כוח גדול לכם. הצגה מדהימה, משמחת כל כך, הילדים קודם כל התגלגלו מצחוק ולמדו, אז באמת אין על תיאטרון לב השמיים. איזו הצגה מדהימה, זה משהו, לא ראיתי דבר כזה, איזה שנינות, איזה חדות, איזה הומור מסובך ואיזה לב. לא יכולנו להפסיק לצפות לרגע. ממש שיתף את כולם, ממש כל הילדים כל הזמן וריתק אותם, הם היו איתך וכל הקולות וכל הלב. כמה מרץ, זה משהו שיוצא דופן. זה סיפור מדהים, הצגה מדהימה, הילדים חייכו כל ההצגה ואפילו היו שותפים, אפילו אנחנו המבוגרים נהנינו חבל על הזמן. ההצגה הייתה הצגה מאוד מאוד מושקעת, מלאה בהרבה תוכן, בהרבה תיאטרליות, גם בובות, גם שחקנים, גם שיתוף הקהל. מצחיקה מאוד ובעיקר מכניסה את התוכן עמוק בלב. ילדים ישבו מרותקים, שמחו, השתתפו תוך כדי. כיף היה לראות את זה, איך מעבירים תוכן שהוא עמוק, שהוא משמעותי וכיף, יחד עם צחוקים ויחד עם שטויות. צור, המלצה חמה.